סלאם. תשמעו את זה לבספוסים. רגע. אתה הולך יותר מדי ימינה. כן, צודק. טוב, אז אנחנו עכשיו... בהתחלה. תנו לי ליהנות מהקפה ו... מה אתה עוד מצלם? תנו לי ליהנות מהקפה. This is best song of the planet. אני חותך את זה. למה? אתה מודע לכך שאנחנו עדיין בחיפה? אתה מודע לכך? אנחנו עדיין בחיפה, עוד לא עברנו את חיפה, מה אתה עושה? רון... הנה הכרמלית, פאק, עברנו כבר. רון מסתכל על בנים בחוץ. איך בנים? אין פה שום בנים. יש פה נהגי מוניות. שהנה היה 30. הנה, רון מסתכל על בנים בחוץ. יש לכיוון 22. גרפיטי. רון, תסתכל פמבוי. איפה? איפה פמבוי? למה להדליק אותי ככה? יאללה חברים, האורח הראשון תכף מגיע, בואו. הצלם שלנו רוצה הביתה? אני רוצה הביתה. הוא רוצה הביתה. הוא רוצה הביתה. טוב, קיצר, אנחנו מחכים אז לאוכל, כי אני רעב, הם אכלו, אני לא. ואז אנחנו נלך הביתה! הביתה. תודה רבה שהיית איתנו. אני לא אפגוש את ישראל פיגור. אל תדאג, יבוא עוד יום. תודה רבה שהגעת. לך קוסם. מה הולך פה? מה זה? מה זה? גשם בידי אלוהים דווקא בפינה אחת? what the fuck man? מה הולך פה? מה זה? נראה לי הוא צריך להשתין. what the fuck? זהו, מוכנים. תגידי מוכנים. רון, תגיד, אם אתה מוצץ לעצמך, אתה מוצץ או נמצא? בוא תרגיש את זה בעצמך. לא! חכה רגע, מאמה! תשאול ג'ייס, בסדר. טוב, זה גם הביתה. תן לי. הנה ערוק. הנה ערוק. אני משאיר את זה לפספוסים שגנב. בזמן שאמא שלי פה! טוב, התחלנו. אפילו יותר טוב. התחלנו. טוב, אז... אני לא מוכן לפעם קודם. טוב, נו. let's go, בוא. תגידי, מה אתה שפוי? אתה שפוי? נו יאללה, תתחיל. שאמרתי שהוא יישאר בסוד. בוא רגע. לא, רגע, אתה צריך לעשות משהו יותר כאילו, להסביר שזה מי שהיה בפרק ראשון. אוקיי. משהו אפיק, לא יודע, חזק. אוקיי. משהו אפיק, מה אתה חי במשחק מחשב? התחלתי. ההומו של פרק אחד חזר אלינו. התחלתי. אתה הבבון של פרק אחד. אני לא נמצא. תעשו לי טובה. דבר. דבר, תמשיך. תתחיל. אז תסתכל עליי. למה? זה? זה כן. נתחיל עם החלשים, לאט לאט. איך שעשית ככה. טוב, מה? כן? מה זה היה? כתוב פה איזה... כך, ארציה, כך. תודה רבה ל... what the fuck? 6. תצעק. 6! תנגח. 6. כן? 6! מה אתה מחייך? עזוב אותי, אחי רבק.
מאוהב. מאוהב. מה כאן? וויד, האם אתה מאוהב במישהו? אני כרגע מציע חכה, אביאם, לא הבאתי. אז תביא! ותפסיק לחשוב עליי, לא, אני לא לא עושים את פילפי. זה ככה, אומרים את זה ככה. לא, אני לא מאוהב פופספוג, אתה סתם הומו. זה לא שזה יפגע בי, יעשה לו משהו, מה הוא נבהל? עזוב, אני... זה כבר תיזהר. מוחמד, ככה. תתאפס. אל תכניסו את זה לסרטון, אבל התפוזים הכי טובים הם שלי. אני אתן לך את הפוזים, הוא יוגיע לי בבלבה. לא, עזוב לי את בכלל. הוא היה היום בתל אביב, כנראה ראה כמה הומואים מסתובבים, הוא נדבק במחלת תל אביב. כמו הוא אין... נדבק בתל אביביות, אוי לא, מה אתה ואבוי. מדבר? יחתי, מה יש לך? יא תרימי! אתם עושים את זה גרוע, אני כל כך יצא גיי עכשיו, אבל אני עושה את זה טוב. אוקיי. תגידו, מה אתם חושבים לעזאזל? אני לא מבינה אתכם. יחתי! מה? לא מתמודד את זה. השטיח קצת יושב לו במקום, תרים אל הרגליים? بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله مؤذن السنة של אישו ספיד פריים. זה בעברית, זה בעברית. זה בעברית. אני ארים את הרגע כי אני רוצה... מה קשור להרים? אני רוצה את הבחיר! איזה אידיוט, הוא לא מצליח להגיע! בן! לא בזונה, מה זה? תגידו, אתם משוגעים? אתם חולים על... תביא לי את זה, תביא לי את זה. לא! לא רוצה לבחיר! לא! תגיד שלום לסרטון, גודרי. שלום, איזה סרטון? יוטיוב עם רון וארטיום. מה קורה בננות? מה קורה בננות? תגיד לי, מה אתה מסתלבט? גודרי די להעמיס, די. לא, ידית יצא. עבודו אלא אל השרג'י, בסם אללה الرحمن الرحيم